תראה אותה. איך היא עדיין כזאת יפה ואנחנו מזדקנים. רואים רומז לך פה משהו. דלת נפתחה, הזדמנות. תשמע, להיות האלמנה הזאת עבודה קשה ומעצבנת. בוא נחליף נושא. קשר אליי דוקטורנטית, ספרות השוותית, החליטה להקדיש את עבודת הדוקטורט שלה לספרים שלי, ככה שיכול להיות שעבודת הדוקטורט שלה תהפוך להיות ספר עליי. חבר שלי, זה מדהים, וואו. סוף לא תדבר איתי מרוב שתהיה מפורסם. בבקשה. סופר אחד משונה מאוד מאוד, מציע מלא כסף, למרות שיודע שאין לי את הכישורים שהוא רשם במודעה. זה פשוט לשחק דמות. גל שינה, חוקרת ספרות רצינית, לשחק את יודעת, לא? מה זה? מה? מה שעשית עכשיו עם היד לתוך ה... לדוקטורנטיות הגרביון לא מכניס את התחתון לתחת? בעוד כמה ימים קבעתי לך כבר פגישה, ניסוי כלים. גל שנער, קבענו להיפגש? מכל המבקרים, אוריה חרמון הוא הכי מסוכן. הכתיבה שלו מזכירה לי איבר מין גברי רופס ומדולדל. לא מצחיק. קצת מצחיק. בסוף הוא יגיע לבי הכל יארס. סוחטק. כו סוחטק? נו, אני מסתערת. תמרי, חברה הכי טובה שלי. חברה. זה מגוחך כמה שאנחנו לחוצים ממה אנשים אחרים חושבים עלינו, ובינתיים הזמן עובר. יש אצלי מישהי. מישהי במובן הנשי של המילה אצלך. דביל. אולי הוא סופר אפס, אבל הוא עשר ברומנטיקה. עוד לא מאוחר להחליט מקצוע. הייתה פעם אחת שנפגשנו במקרה ברחוב, ואני... הרבסת לו מכות? כל הכבוד.